מכריזים בזאת? הופה, התחלנו. על הקמת מדינת היונים, מדינה לגודל שלנו. וואה. מדינה ובה מיני כותל. אלוהי, עשה שיעלם. מיני נבחרת. בים של בושות. אל ישראל, ואפילו מיני כביש. היי, אל זה. אוי ואבוי, יונה, מה עשית? בקטנה, ג'וני, יש פה ביטוח ישיר ויש להם מיני מחיר. מיני מחיר? מה שקורה באלעד תשאר באלעד, כן? למה לעשות סיפור מביטוח? מתקשרים, מצטרפים, נהנים ממיני מחיר. חודש מתנה בביטוח מקיף לרכב.